בובה? מה? אני ואליעד, מה זה לא בווב? הסקס שלנו לא מייצר אותיליטי יותר. הוא לא שווה אפילו טוויט. אולי אתם לא אינטגרייטד. למה? דווקא האינגייג'מנט שלנו סבבה. פשוט יש לו קצת בעיה ממנף. עשיתם אפס? מה, אוגמנטד ריאליטי? לא בקטע. אני בקטע של סטיקינס. אבל בשביל סטיקינס צריך להוסיף אינטרטיימנט. משהו שיעשה באז. ואיך את מציעה שאני אעשה את זה? אמרתי לך, קולבוריישן טול זה הדבר הבא. ככה זה כשיש לך קידל אפליקיישן.